נו, מה אמרה? עוד קצת קשה לראות את זה, אבל נראה לי לא קטע לך בטר. אתה ממש מתאימים. אוקיי, אז מה את מציעה שאני אעשה? לא יודע, צריך לגרום לה לשים לב אליך איכשהו. לך. יש לי רעיון. מה? אוקיי, היא צריכה לראות שאתה גיבור, אוקיי? היא צריכה לראות שאנשים מתלהבים ממך. נו, אז מה את מציעה? שאני אעשה סנפלינג? לא. שתציל אותי. ממה? אוקיי. אני אקפוץ למים, אני אעשה את עצמי טובעת, ואתה תבוא ותציל אותי. מה קרה לי? תקנה לה שרשרת, תבשל לה, מצות כאלה. לא, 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 אני קלדתי אותה, היא הרפתקנית כזאת, היא לא איזה רומנטיקה, אני אצמוך עליי, אתה רוצה שהיא תסתכל עליך או לא? אשכרה הולכת לקפוץ למים בשבילי? מה לא עושים בשביל אהבה, אודי? וואו. תקשיבו, נראה לי שהיא איבדה הכרה, אין מה לעשות, כן? צריכים להנשים אותה. ברור, יאיר, לא, בוקר, הנה, אני עושה את זה. עשיתי קורס החייאה. רגע, צריך לפנות את הנתיב הפיר. תן לי אותה, תן לי אותה. לא, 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 לא. תנו לי, אני אעשה. כן. אתה הצלת אותי. הסתכלה? מאמי, דורי.